יש לנו פה, אנחנו רוצים להעביר שלוחת טפטוף שמשקה שורה אחת לשורה המקבילה לה שעדיין לא הושקתה באמצעות המתקן הזה. אנחנו הולכים לעשות את זה עכשיו. לוקחים את הקצה של השלוחה ו... לא. קודם נשים את זה על המתקן. המכוונים האלו שמקובעים על המתקן, זה נכנס בקלות. יש לנו פה צינור שהוא עוגן, הוא תפסן, מתלבש על החגורה. את המתקן אנחנו מלבשים פה בשביל שהמשקל יתפשט על המותניים. שמים איזה מגבל, שמים פה בסופית של השולחן, מכוונים רק את המתקן שיהיה מכוון מצד אחד על השורה הזאת ומלמעלה פה ישר מאחוריי על השורה המקבילה ומתקדמים לאט. תוך כדי התקדמות שלוחת הטפטוף מתרוממת מהמקום איפה שהייתה עד עכשיו ועוברת מעל שורת הגידול, מעל, פה אנחנו בגובה של כמעט 4 מטר ויורדת מאחוריי בשורה המקבילה ומוכנה להשקיה הבאה. ככה בעדינות